בקמא דף מ"ד. אנחנו מתחילים חמש שורות בסוף העמוד הקודם, תונו רבונו. אמרנו במשנה וכן בבן וכן בבת. יש פה חידוש. גם שור שנוגח קטן וקטנה, חייב אותו דבר. תונו רבונו, או בן ייגח או בת ייגח. בפוסוק כתוב, או בן ייגח או בת ייגח, כמשפט הזה יעשה לו. מה החידוש לחייב על הקטנים כגדולים? לכאורה, שואלת הברייתא, למה צריך פסוק ועל עודינו? הועיל וחייב אדם באדם. אדם שרוצח אדם חייב. וחייב שור באדם. כששור הורג אדם, הבעלים חייב. מה כשחייב אדם באדם? לא שנה בין קטנים לגדולים, לא משנה מה נהרג. קטן או גדול, אף כשחייב שור באדם, לא תחלוק בו בין קטנים לגדולים. ועוד קל וחומר הוא. ומה אדם באדם, שלא עשה בו קטנים כגדולים? יש הבדל בין אדם שהורג לבין קטן שהורג. כתוב איש כי יכה, איש ולא קטן. קטן שהורג פטור. אף על פי כן, כשהוא חייב, חייב על הקטנים כגדולים, לא משנה מה הוא הרג. שור באדם שעשה בו קטנים כגדולים, כי גם שור בן יומו קרוי שור. רש"י מביא את הפסוק, שור או כסף או עז כי יוולד. אינו דין שחייב על הקטנים כגדולים? אז אם כן, למה צריך שהפסוק יגיד, או בן ייגח או בת ייגח? אומרת הברייתא לא. אם אמרת אדם באדם שכן חייב בארבעה דברים, לכן עשה בו קטנים כגדולים. תאמר בשור שלא חייב בארבעה דברים, הוא לא חייב בצער, ריפוי, שבט ובושת, רק בנזק. תלמוד לומר, או בן ייגח או בת ייגח, לחייב על הקטנים כגדולים. אז זה החלק הראשון של הברייתא. למה צריך פסוק, או בן ייגח או בת ייגח? חלק שני. ואין לי אלא במועדים. אצל שור מועד אין הבדל בין קטנים לגדולים. גם בן או בת הוא חייב. בתם מיני. הפסוק או בן ייגח או בת ייגח עוסק במועד. מי אמר שגם בתם? אומרת על זה הגמרא, אבל לא דינו. הברייתא אומרת דינו. הועיל וחייב באיש ואישה. וחייב בבן ובת. מה כשחייב באיש ואישה לא חילקת בו בין תם למועד? אף כשחייב בבן ובת לא תחלוק בו בין תם למועד. מסברה הגמרא משווה את זה. זה במה מוצינו. ועוד קל וחומר הוא. מה קל וחומר? מה איש ואישה? שכן הוא רק כוחם בנזקים. מה זה הוא רק כוחם בנזקים? איש ואישה שמזיקים חייבים לשלם? לא חילקת בו בין תם למועד. בן ובת שיפה כוחם בנזקים. מה הכוונה יפה כוחם? שבן קטן וקטנה שיזיקו לאחרים הם פטורים. כמו שכתוב לכמון, חירש, שוטה וקטן, פגיעתן הרעה חובל בהם חייו, הם שחבלו באחרים פטורים. אינו דין שלא תחלוק בהם בין תם למועד, שמי שמזיק להם תמיד יהיה חייב. אז מה היה לנו? במה מוצינו וקל וחומר. באה הגמרא ופורכת. במה מוצינו, מה אמרת? מה מצינו איש ואישה? לא חילקת בו בין תם למועד, גם בן ובת לא תחלק. אז בעצם מה המקור שלך? מזה שבן ובת במועד, התורה חידשה שהוא חייב, הוא הדין בתם. אז מה, אתה בא ללמוד תם ממועד? וחידנים קל מחמור להחמיר? דווקא במועד חייב, מי אמר שבתם? זה לא נקרא במה מצינו. אנחנו מדלגים על הסוגריים, ועכשיו הגמרא פורכת את הקל וחומר. מה עשית הקל וחומר? באיש ואישה, שהוא רק כוחם מנזקים, לא חילקת, בן ובת שיפה כוחם לו, כל שקשר לא נחלק. יש פרחה. אם אמרת באיש ואישה, אתה יודע למה הם חמורים? שכן חייבים במצוות. תאמר בבן ובת שפטורים מן המצוות. אז ממילא, מסברה, בממוצינו ומקל וחומר, אי אפשר ללמוד. תלמוד לומר, או בן ייגח, או בת ייגח, מה זה פעמיים ייגח ייגח? זה בא לרבות. נגיחה בתם, נגיחה במועד, נגיחה למיטה, נגיחה לנזקין. תמיד אנחנו משווים איש ואישה לבן ובת. אומרת המשנה, שור שהיה מתחכך בכותל,
ונפל, הכותל נפל על האדם. או דוגמה שנייה, נתכוון להרוג את הבהמה והרג את האדם, או שהוא לקנעני והרג את בן ישראל, לנפלים והרג בן קיימה. ארבעה דוגמאות במשנה, בכל המקרים האלה פטור. פטור, מסקילה בטוח פטור. הגמרא מתחילה לבאר. אמר שמואל, פטור ממיטה, לא תהרוג אותו. למה? כי מיטת הבעלים, כך מיטת השור, שור בלא כוונה לא ימות. אבל חייב בכופר. למה חייב בכופר? למעשה, כמו הדרשה של רבי יוחנן שדרש בעמוד הקודם. אם כופר, בא לרבות אפילו שלא בכוונה חייב כופר. שלא כמו רבי בדף ממגים אל עמוד א' שאמר שאם השור לא נזכל גם אין כופר. ורב אמר, פטור מזה ומזה. כי רב סובר, כמו הדרשה שרבי אמר, השור יסכל וגם בעליו ימת עם כופר. אם יש סקילה, יש כופר. אין סקילה, אין כופר. טוב. שואלת קודם כל הגמרא, והמאי, מה אתה בכלל אומר חייב כופר פה? מי מדבר על כופר? או תם הוא? תם אין לו כופר. מתחכך בכותל ונפל על האדם, הוא תם? כדאו מהרב במועד ליפול על בני אדם בבורות? או חנמי אנחנו נגיד שבמועד להתחכך על בני אדם בקטלים. אז עכשיו הגמרא מבינה שהוא רגיל להתחכך על כותל כדי להפיל אותו על אדם. אז יחי בר קטלה הוא? למה פטור ממיטה? עונה הגמרא, והגמרא מחזק את השאלה, בישלי מעטם כשרב דיבר על מועד ליפול על בני אדם בבורות, דחזי ירוק ונפל? הוא ראה איזה ירק בפי הבור, ולכן הוא נפל, ככה הוא הוחזק לעשות שלוש פעמים. אז הוא לא מתכוון להרוג. הוא מתכוון לירק. אבל כיוון שהוא נהיה מועד, אתה אומר שהוא ישלם כופר. אבל אלו אוכם, היקל המימה. עונה הגמרא גם פה, חנבה ומתחכך בכותל להנאתו. בעצם זה שן. ובנוי הדינה, מפתו יודע שזה מה שהוא התכוון, דבטר דנפל, כה מתחכך בי. אז אתה רואה שהוא לא רצה להרוג ולהפיל את הכותל על האדם. אלא מה שהוא רצה זה להתחכך לענתו. אומרת המראה, והקצי צרורות נינו. לא מצינו כופר בצרורות. הדין של נגיחה זה שהשור נוגח בגופו. לא שהוא מפיל כותל על מישהו, זה כבר כוחו, זה צרורות. אמר רב מורי בריידר, רב כהנא דקאזיל מיני מיני. הוא דוחף ומגלגל את הכותל כל הזמן, עד שככה הוא מחץ את האדם והרג אותו. אז זה היה ממש גופו של השור. תניה כבוסי דשמואל, וטיובטה לרב, שהוא חייב בכופר. הברייתא אומרת ככה, יש חייב במיטה ובכופר. יש חייב בכופר ופטור ממיטה. ויש להפך, חייב במיטה ופטור מן הכופר. ויש פטור מזה ומזה. הכיצד? מועד בכוונה, חייב במיטה או בכופר. מועד שלא בכוונה, חייב בכופר, הוא פטור ממיטה. מה כתוב מפורש? חייב בכופר, כמו שמואל. טעם בכוונה, חייב במיטה, הוא פטור מכופר. למה? כיוון שהוא טעם, טעם לא משלם כופר. טעם שלא בכוונה, פטור מזה ומזה. והנזקין שלא בכוונה, שור שהזיק. בלי כוונה. רב יהודה מחייב. ורב שמעון פותר. מה הייתה מן רב יהודה? יליף מכופרו. מה כופרו שלא בכוונה חייב? אף הנזקין נמי שלא בכוונה חייב. ורב שמעון יליף מקטלי דשור. מההריגה של השור. מה קטלי שלא בכוונה פטור? לא נהרוג אותו. אף נזקין שלא בכוונה פטור. ורבי יהודה נעלף מקטלי, תלמד מהמיטה של השור. ואתה אמרה, לא, דנים תשלומים מתשלומים, ואין דנים תשלומים ממיטה. ורב שמעון נעלף מכופרו, עונה לך רב שמעון, דנים חיובי לשור מחיובי לשור. שניהם זה חיובים שמוטלים בגלל מעשה השור. אבל כופר, להפוק כופר זה חיוב את הביילימו. אז רשי אומר, כפרת נפשו. זה לא תשלום בגלל השור, איזה לתשלום לכפר על הביילים בעצמו. אז לכן לא דנים ניזוקים מכופר. נתכוון להרוג את הבהמה והרג את האדם. אז אמרנו שהוא פטור.
מה משמע? דווקא אם הוא התכוון להרוג בהמה והרג אדם. אבל אם הוא התכוון להרוג את זה והרג את זה, התכוון להרוג בן אדם אחד והרג את הבן אדם השני, כן חייב בכופר. מתנית אם זה לא כרב שימו. דתניה רב שימון אומר, אפילו נתכוון להרוג את זה, והרג את זה, הוא פטור מכופר. מיתמל רב שימון דאמר, קרא השור יסכל וגם בעליו יומת. כי מיתת בעלים כך מיתת השור. מה בעלים עד מכוון לי? עד שאדם לא יתכוון להרוג את אותו פלוני, הוא לא חייב מיתה. אף שור נמי עד מכוון לי. שואלת את הגמרא, או בעלים גופיו מננן שמתכוון לזה והרג את זה, פטור. ואמר קרו, והרב לא וקם עליו, דורש רב שמעון עד שיתכוון לו. יוצא ששיטת רב שמעון, שאדם שיתכוון להרוג אדם אחד והרג את האדם השני, פטור ממיתה. אז הוא הדין, השור גם יהיה פטור במקרה כזה מכופר. אבל רבנן חולקים עליו. רבנן סוברים, נתכוון להרוג את זה והרג את זה, חייב מיתה. ולכן הוא הדין השור, יהיה חייב כופר. אבל רבנן, היי והרב לו, מה יבדלי? הם לומדים משם. אמרי דבר רב ינאי, פרט לזורק אבן לגו. אדם שזרק אבן לתוך קבוצת אנשים. שאז הוא פטור. מברר את הגמרא, איך אדם? היא למדי כתשעה כנענים ואחד ישראל ביניהם. אז ברור למה הוא פטור. תיפוק לידורבה כנענים נינו. מסתום איזה ייפול על אחד מהרוב. לכן הוא פטור, כי הוא התכוון לגוי והרג את ישראל, זה לא התכוון לזה והרג את זה. הנה מפלגי ופלגי, אפילו אם הם חמישה כנענים וחמישה ישראלים, ספק נפשות להקל. כיוון שזה היה ספק אם זה יפגע בישראל או בגוי, אתה לא יכול להרוג את הרוצח. עונה הגמרא לא צריך ידעי כתשעה ישראלים ואחד כנענים. שמצד הסברה הייתי אומר, יש פה רוב ישראלים. מה אתה זורק אבן לתוך מקום של רוב יהודים? אז ודאי חייב מיתה. לא. כמה שמלון והרב לו וכמה לה. דאף אגב דירו בישראלים נינו. כיוון דאי כחד הכנעני בעיניי הוא אבל קבוע. וכשאדם אחד נמצא במקום קבוע הוא עומד. כל קבוע כמחצו על מחצו דם. זה כלל ברוב. כשהצד המיעוט הוא קבוע זה לא נקרא שהוא בטל ברוב. אין כנגדו רוב. זה נקרא מחצו על מחצו. ופה המקור לכל הדין של קבוע כמחצו על מחצו. מזה שהתורה צריכה למעט לנו מקרה של אור אב לוי וקומו לוי, שאם הוא זורק אבן לקבוצת אנשים, פטור. מה החידוש? שאפילו שרובם ישראלים, כל קבוע כמחצו על מחצו דומה וספק נפושס לא. שור האישה, ושור היתומים, שור האפוטרופוס, הכוונה של יתומים שיש להם אפוטרופוס, שור המדבר, זאת אומרת שור של הפקר, שור ההקדש, שור הגר שמת ואין לו יורשים, אז הוא גם הפקר. הרי אילו חייבין מיתה. שש מקרים יש לנו כאן. רב יהודה אומר, שור המדבר, שור ההקדש, שור הגר שמת, פטורים מיתה מן המיתה, כפי שאין להם בית. תונו רבונון, שור, שור, שבעה. אשי אומר, זיין שור כתובים בפרשה בנוגח אדם. שבע פעמים כתוב שם שור. הראשון מהם זה לגופו של דבר. ועוד שישה, להביא שור האישה. למה צריך ללמוד שור האישה? רש"י אומר, כי כתוב בעל השור, הייתי חושב דווקא בעל זכר. קומה שלנו גם שור האישה. תוספות מביאים כי כתוב בנזקים, כי כך שור איש. שור היתומים, שור האפוטרופוס, שור המדבר, שור ההקדש, שור הגר שמת ואין לו יורשים. זה שישה שברים. אבי לא אומר שור המדבר, שור ההקדש, שור הגר שמת ואין לאושים פטורים מן המיטה לפי שאין להם בעלים. אמר רב הונא, פוטר היה רבי יהודה, אפילו נגח ולבסוף הקדיש. נגח ולבסוף הפקיר. כיוון שכרגע אין לו בעלים. ממאי? מדקטון איתרתי, כתוב שני חידושים. שור המדבר ושור הגר שמת ואין לו יושים. לכאורה זה אותו דבר. שור הגר שמת מה עינינו? מה קרה? מה יש לו? דכיוון, דאין לו יורשים, אבל יש שור הפקר. אז אם ככה, היינו שור המדבר, היינו שור הגר שמת, ואין לו יורשים, מה ההבדל ביניהם? אלא לאו הקומה שמלון. דאפילו נגחו לו בסוף הקדיש. נגחו לו בסוף הפקיר. זאת אומרת, כשהשור הזה היה שייך לגר, כשהוא נגח. ואחר כך הגר מת, הוא נהיה הפקר. שמע מינו שגם במקרה כזה רבי יהודה פותר.
תניא נמי אחי, יתר על כן אמר רב יהודה. אפילו נגח לו בסוף הקדיש, נגח לו בסוף הפקיר פטור. עכשיו הגמרא אומרת מה הטעם של רב יהודה. שנאמר, והועד בי ועליו, והמית איש או אישה, היינו, שתהה עד שתהה מיטה ועמדה בדין, שאבין כאחד, הכוונה שבשניהם יש לו ביילים. שאתה מראה מה, רק עמדה בדין, וגמר דין לא בעינן, לא בעינן שזה יהיה אותו ביילים, והוא השור יסכל גמר דינו, אלא אם עד שיהיו שלושה תחנות, תהה מיטה ועמדה בדין, וגמר דין, שווים כאחד, זה נקרא, כי יגח, והוא עד בבעליו, השור יסכל. שלושת הדברים האלה צריכים שיהיו תחת ביילים. בטור כתוב שלא צריך שזה יהיה ברצף. גם אם היה באמצע הפקר, גם חייב לרב יהודה. אבל ברשי למעלה בדף י' ג' משמע שצריך שיהיה רצף. שכל הזמן הוא יהיה אצל ביילים. עד כאן דף מ' ד'.